שירת הים, כתבה ריקי זקן. אז שר משה רבנו שיר תודה. שיר נבואה שתגשים את עצמה. אז שר משה זעק תודה, תודה לבורא עולם. שקפאו תאומות בלב ים, על שנבקע הים לשניים. ואבות אבותינו צעדו שם, חצו את הים. ויצאו ממצרים. שירת משה, שירת הים. אז שר משה רבנו שיר תודה לבורא עולם.